איזה באסה, אני לא מאמין. אמא לקחה אותי לקרוא ספר. טוב, אני אקרא אותו. לקוף יש בעיה. קוף יש בעיה, גם לי יש בעיה. לא. לא, אל תיגע בזה. תקרא. אמא אמרה שאם תקרא תקבל מתנה. איבדתי את אמא. אמא שלי מענישה אותי. טוב, אין לי כוח, לקחתי. זה בידיי. עכשיו אני רק אשחק קצת. היי יונתן, ראית את הטלפון שלי? אני לא מוצא אותו. ניסית להתקשר אליו? מה, אתה לא מבין? אין לי את הטלפון עליי, אני מחפש אותו כבר שעה. טוב, לא צריך לי כל כך לכעוס. טוב, אתה צודק. אני מצטער שצעקתי עליך, אני אחפש במקום אחר. אתה לא צריך לחפש מצחיקות, תקשר מזה. רגע. זה הטלפון שלי. תביא לי אותו. יונתן, אני אגיד לאמא. אמא!